תשלום מזכורות למשפחות של מחבלים. אתם תפסיקו כבר עם העניין הזה, שלפי העולם, עזוב ישראל, מעודד אנשים לצאת ולעשות פיגועים, כי הם יודעים בסופו של דבר שהם יקבלו על זה כסף. אני אענה לך בצורה יותר עמוקה. אסור אף אחד להשתמש באלימות נגד ישראלים. למה קשה לכם לבוא ולהגיד, וואלה, אתם צודקים, לא צריך לשלם כסף למחבלים? למה? למה לשלם כסף למי שיצא להרוג? אני יודע שאתם מנסים לעצור אותו עד לשניה שהוא כבר הצליח לעשות. ברגע שהוא הצליח לעשות, נגמר, נשלם לו. תראה, צריך לעשות שינוי כללי. נוכל להגיע שם, אבל צריך לעשות זה בחבילה שתביא קצת תקווה לפלסטינים. שחלק מהחבילה זה גם זה? כן, אתה צריך תמיכה מהרחוב. מה הבעיה עכשיו אצל הפלסטינים? כל יום שכל פלסטיני קם בבוקר, הוא יודע שהיום יהיה יותר רע מהיום שאחרי. אנחנו רוצים שהפלסטיני יקום בבוקר, וירגיש שהיום יותר טוב, ואני רוצה הישראלי יקום בבוקר וירגיש יותר ביטחון מהיום שעבר. הנה עזה, סמר. כן, לצערי, נשרפת. אתה יודע, יש משפט בעברית שאומר, הושט היד וגע בה. רק שבמקרה הזה, כמה קרוב, כנראה שככה רחוק. אני כל יום רואה תמונות שיוצאת משם. הרבה כאב יש שם. הרבה עשן? שאלה. 5 שנים מהיום, אנחנו עומדים פה, מסתכלים לנוף הזה. מה אני אראה? אני מבטיח לך, ואני רוצה, אני אחפש אותך בעוד 5 שנים. נו. אם יהיה שינוי במנהגה, אם תעצור את המלחמה ונתחיל יחסים חדשים בשני העמים, אני מבטיח לך שהרבה ישראלים יתחילו לבקר בעזה, מתלהבים, אוהבים, כמו שהם עכשיו מבקרים בדובאי, מוצאים חברים, מוצאים דברים מעניינים שם. כל זה אפשרי ב5 שנים, סמר? אני מכיר את העם שלי, תן לו תקווה, ישתנה. דווקא אתם מכירים כמה זה חשוב. דווקא אתם. אתם יודעים כמה זה חשוב לחיות במדינה שלך, בחופש. ואנחנו נחיה כמו שכנים טובים. עוד 5 שנים אנחנו פה, ונלך מפה, באוטו שלך, לתוך עזה, נאכל דגים שם, ואתה תחזור, תעשה את הכתבה משם על עזה חדשה. סאמר סנג'ילאווי, שלום. שלום ליאור. תראה, להגדיר אותך כפלסטיני זה כללי מדי. להגדיר אותך כאיש פתח זה לא מדויק. איך אני מגדיר אותך? אני פעיל פוליטי פלסטיני מירושלים, אבל גם איש הפתח. אם אתה אומר שאני באופוזיציה בפתח, אני אגיד לך ש90% בסקרים אומרים שעבאס צריך ללכת, אז אני לא יודע מי בדיוק יותר פתח, האופוזיציה או ההנהגה הקיימת. כשאתה אומר אופוזיציה, אתה אומר דחלן. זה יש דור של מנהיגים, דחלן, נאסר קודווה, אולי מרואן ברגותי. תקרא לזה זרם דחלן. הם שותפים, הם מנהיגים, שותפים, כל אחד יכול להיות לו עמדה מסוימת שונה, אבל זה מחנה של שתתפות. אני חושב עכשיו אי אפשר שיהיה מנהיג בלעדי, כמו אבא, או הדוגמה של ערפאת או אבו מאזן. עכשיו, כל מנהיג שצריך לקחת תפקיד מסוים, הוא צריך לבנות מחנה, קואליציה, זה פרטנרשיפ. ואני חושב, ככה נבנה את המחנה הזה, את ההנהגה החלופית, ההנהגה היותר מתונה, מודרנית, חכמה. יש אבל בעיה בזרם הזה. מוחמד דחלן לא נמצא פה, הוא נמצא באבו דאבי, באיחוד האמירויות. מרואן ברגותי נמצא פה, אבל לא באמת נמצא פה, הוא נמצא בכלא הישראלי, לפי ישראל הוא כנראה לא ישתחרר. נאסר אל קידווה לא נמצא ברמאללה כבר. הוא בעצם גורש על ידי אבו מאזן, הורחק לחלוטין. איך 3 אנשים שבכלל לא נמצאים באזור הזה, בגדה, ברמאללה, יכולים לבוא ולתת אלטרנטיבה? עבאס לא יכול לחיות עם מישהו שמאתגר אותו במנהיגות שלו. אז בגלל זה הוא גירש כל הטובים.
המנהיגים האמיתיים, המנהיגים שיש להם קשר עם הרחוב, הוא איבד כל קשר עם הרחוב. איפה הוא שולט? קצת במרכז העיר ברמאללה, מרכז העיר בבית לחם ומרכז העיר ביריחו. לפי מה שאתה אומר, הוא גם לא היה גורם רלוונטי בפתרון של היום שאחרי המלחמה בעזה. אני חושב עזה יותר הוסטייל לעבאס מישראל. אין לו אפשרות להיכנס לעזה. הוא לא יכול, אבל חשוב מאוד שתבוא הנהגה פלסטינית בעזה, שתחבר עזה והגדה, ותחבר את הרחוב עם המנהיגות. תראה ליאור, 100 שנים שעברו, היה לעם הפלסטינים רק 3 מנהיגים. אל-חוסייני, המופתי, ערפאת ואבו מאזן. 100 שנים, רק 3 מנהיגים. ותמיד היה לנו חסר מנהיגות. ובגלל זה, שנינו, אנחנו ואתם, בפני 100 שנים, היינו קבוצות של מילישיה. פה ושם נלחמים נגד השני, נלחמים נגד הבריטנים. עכשיו אתם מדינה חזקה בכלכלה, בטכנולוגיה, בכל דברים, ואנחנו נשארנו מילישיה. למה? לא היה לנו מנהיגות. זו אחת הבעיות, אפשר למנות עוד בעיות, אבל בואו רגע נסתכל על העניין של ההזדמנות. יש מי שאומר שהמרוויח הכי גדול מהשבעה באוקטובר, בפוטנציה, יכול להיות דחלן. למה? כי השבעה באוקטובר טלטל כאן את כל המערכת שהייתה מאוד סטטית. אף אחד לא זז. לא חמאס בעזה, לא הרשות הפלסטינית בגדה. אף אחד לא זז. ועכשיו הכל מטולטל. וברגע הזה הוא יכול להיכנס בדיוק בנקודה הזאת למגרש, ובעצם לחלק את הקלפים מחדש של הזירה הפלסטינית. הוא לא רוצה לקבל אף תפקיד. אז זה לא הזדמנות בשבילו. צריך 70-80 מיליארד דולר לבנות עזה מחדש. זה לא תפקיד פשוט. דחלן היה ברור. הוא אמר, אני לא רוצה לקבל תפקיד, אבל אני רוצה לתמוך כל ולסייע איך שאני יוכל. עכשיו, הרבה מהסיוע ההומניטרי שמתחלק בעזה, זה בגלל עבודה רצינית של דחלן, ביחד עם האיחוד האמרתי. אז אנחנו נמצאים במקום שכל מנהיג פלסטיני שישים את הרגל שלו בתוך עזה, הוא מקבל אחריות גדול מול 2.3 מיליון פלסטינים שרוצים לבנות את החיים מחדש, לבנות עזה מחדש. גם מגיע להם תקווה, מגיע להם חיים נורמליים, מגיע להם חופש, ומגיע לישראלים ביטחון. אני חושב האסטרטגיה הפלסטינית צריך לשים בבסיס שלה הביטחון של הצד הישראלי, לא לעשות טובה לישראלים, מתוך אינטרס לאומי פלסטיני, שזה אסטרטגיה שתוכל להוביל לנו את החופש שאנחנו רוצים. זו אבל אסטרטגיה שניסו לעשות אותה גם בגדה, עם מנגנוני הביטחון הפלסטינים, עם התיאום הביטחוני. אני לא אגיד שזה לא עבד, זה כן עבד במידה מסוימת, אבל זה לא עובד ב-100%. כלומר, המנגנונים הפלסטינים לא יכולים להתמודד עם הטרור של חמאס ושל הג'יהאד האיסלאמי בג'נין, בטולקרם, בשכם, אולי גם במקומות אחרים. איך הם הצליחו להתמודד פה בעזה? זה הרבה יותר מסובך. אם הקונספציה של הבידול של עזה, שאתה מכיר ומכיר כל הפלטים, נכשל, אני אומר לך, גם הקונספציה של התיום הביטחוני הקיים עכשיו בגדה נכשל. למה אין 7 באוקטובר בגדה? שיש לנו מזל. לא בגלל שיש מערכת שעובדת. אלא. מבחינה טכנית, כל יום יכול להיות 3-4 שבעה באוקטובר בגדה. אז למה זה לא קורה? בגלל שיש לנו מזל. זהו, נחיה על מזל. מה מפריד את פסגות ורמאללה? כלום, כמעט הר. או בית אל ורמאללה. גבעה. זה גדר של 1.5 מטר. מבחינה טכנית, כל יום יכול להיות פריסה בפנים ומיני 7 באוקטובר. צריך לתקן את הכל. אני אומר, אם אנחנו רוצים באמת עזה בלי חמאס, צריך להתחיל בגדה בלי עבאס. צריך למצוא פתרון לשני המקומות האלה. אי אפשר להתייחס בעזה בלי הגדה. צריך למצוא אסטרטגיה
שתוכל להביא לנו למקום, more for more, ישראלים מקבלים יותר ביטחון, והפלסטינים מקבלים יותר חופש. תראה, אני לא יודע מתי תיגמר את המלחמה בעזה. יוכל להיות מחר, או עוד שבוע, או עוד חודש. עוד שנה. אבל ברגע שתיגמר את המלחמה, שאני באמת רוצה עכשיו תיגמר את המלחמה, אנחנו נחזור עוד פעם, 7 מיליון יהודים ושבעה מיליון ערבים שחיים באותו מקום. צריך למצוא דרך. קרה הרבה דברים שכואבים להלב בשבעי לאוקטובר, וגם כל יום אחרי במלחמה בעזה. קרה הרבה טעיות משני הצדדים. אני כואב לי הלב על כל ילד שמת בכפר עזה, וגם כואב לי הלב על כל ילד שמת עכשיו בעזה, רק במנחק 2 קילומטר. צריך להחזיר את החטופים עכשיו, צריך לעצור את המלחמה עכשיו, וצריך קצת להתחיל בדרך שלום אין ברירה. אני לא חושב שמלחמה אין ברירה הייתה האופציה הכי נכונה. מלחמה, מה זה מלחמה אין ברירה? היינו תמיד במלחמה. מתי נעצרת את המלחמה פה? אולי היינו חייבים להסתכל בשבעי לאוקטובר בכיוון של שלום אין ברירה. שלום עם השכנים, עם כולם. כן, אני יודע שיש פחד בתוך הלב של הישראלים. ואני חושב שהפלסטינים, העם שלי, צריך לדעת שהמטרה שלנו לא לנצח את הישראלים. המטרה שלנו לנצח את הפחד בתוך הישראלים. אם הישראלים לא מרגישים ביטחון, הם לא יכולים להתקדם. והתפקיד שלנו, אנחנו הפלסטינים, כל הנהגה בעם הפלסטיני, להיכנס להלב ולשכל של ישראלי בצורה אמיתית, ולשכנע אותם שיש הזדמנות ויש אפשרות לשלום אמיתי. עד השישה באוקטובר יש אמרה שאומרת שהפלסטינים איבדו את הציבור הישראלי בגלל הפיגועי התאבדות של האינתיפאדה השנייה. אחרי השבעה באוקטובר, הפלסטינים איבדו את הציבור הישראלי אני לא יודע כמה זמן. אני מדבר איתך על 20 שנה שהציבור הישראלי זכר את הפיגועים באוטובוסים. תחשוב פי 10 עכשיו על הצריבה של השבעה באוקטובר. איך הציבור הישראלי יכול כבר להאמין לפלסטינים? זה ימים קשים, אני מבין. אבל אני יכול להגיד לך משהו. אם אתה הולך בזיכרון ל-73, גם ההרגשה של העם הישראלי מול המצרים הייתה קשה מאוד. ובא פתאום מנהיג, כמו סאדאת, בביקור אחד לכנסת, הוא הצליח בלילה אחד לשנות דעת הקהל. אני ואתה נוכל להיות חברים בדקה. חסר אמון זה בגלל המצב הפוליטי, בגלל ההחלטות והאסטרטגיות של המנהיגים שהובילו אותנו למקום שקשה להבין את אחד השני. אבל אנחנו נוכל לשנות את זה. ופה אני אומר שהעוזמה צריך להתחיל מהצד הפלסטיני. האחריות זה על כתף שלנו לשכנע אתכם. לסיבה פשוטה, אנחנו סובלים יותר. אנחנו רוצים את ההזדמנות להתקדם בחיים שלנו יותר מאתכם. אתם תוכלים לחיות עם הסכסוך הזה עוד 50 שנה. אוקיי, בסדר. יהיה בעיות ואתגרים ביטחוניים פה ושם. אתם גם לא נוח לכם שתמיד אתם בצבא, אתם לא כל כך חיים נורמליים, אבל אתם מסתדרים. אנחנו לא נוכל לחכות. חייבים עכשיו למצוא פתרון. אז יש על כתף שלנו אחריות לשכנע אתכם. אם תקום הנהגה פלסטינית, שתדבר בשפה רצינית קודם כל עם העם הפלסטיני ותגיד להם הדרך היחיד שאנחנו נוכל בו להתקדם עם הישראלים זה דרך ללא אלימות, זה דרך שאנחנו נדאג על הביטחון של הישראלים, ותדע משהו ליאור, זה דרך שצריך להיות בשני כיוונים, לא בכיוון נכון.
אתה לא תוכל להגיד שאנחנו צריכים לדאוג על הביטחון של הישראלים בגדה במשל, ולא יתייחס על ביטחון של הפלסטינים. אם אני לא רוצה דמים לא פה ולא פה, אני יהיה אחראי, ואתם גם צריכים להיות אחראים, שנספק ביטחון לשניהם, חופש לשניהם. אבל בוא נחזור רגע לשבעה באוקטובר. חיפשתי בשבעה באוקטובר מנהיג פלסטיני אחד, אחד, שלא יכתוב לי בוואטסאפ, וכתבו לי בוואטסאפ, בפרטי. מצטערים, מתנצלים, זה הלב איתכם. מנהיג פלסטיני אחד שהיה עומד בטלוויזיה, בשידור חי, ואומר, תקשיבו חברים, הם, חמאס, זה לא אנחנו. הדרך שלהם, זו לא הדרך שלנו. אולי ככה הייתם קונים את הציבור הישראלי, לא עשיתם את זה. עוד טעות בדרך. יש לי אחריות על מה שקורה, שזה קרה בשם שלי, מבחינה מורלית. נו. בסדר? ואני צריך לגנות זה. אז למה דחלן לא גינה את זה? לא גינה. לא תמך. ותשמע. אבל לא גינה. בסדר. לא, זה לא בסדר. ליאור, עד עכשיו, גם רוב הציבור הישראלי לא מוכן להגיד שגם יש לנו אחריות מורלית על מה שקורה עכשיו בעזה. גם ילדים מתים בעזה. אבל אני משאיר את זה, אולי יבוא יום מהימים ויבוא מנהיג ישראלי ויגיד, כן, יש לנו אחריות. גם בעזה ילדים איבדו את החיים שלהם. מספרים יותר גדולים, 15,000. אבל זה לא חשוב. מספיק ילד אחד, זה אסון. ילד אחד בכפר עזה, אם הוא איבד את החיים שלו, זה אסון. ילד אחד בעזה, אם הוא איבד את החיים שלו, זה אסון. ויש לנו הרבה כאלה פה ושם. יש לנו אחריות מורלית, כעם פלסטיני, על מה שקרה. שני הצדדים יש להם אחריות. שנינו עשינו טעויות גדולות. בסכסוך הזה אין מדר תרזה. כולנו נאשמים פה ושם. בוא נסתכל קדימה על יום. אני חושב הדור היותר צעיר מבין הסכסוך בצורה יותר חכמה. יש לו יותר אחריות, יש לו אש בפנים שבאמת רוצה להתקדם. רוצה לעשות שינוי. נגיד אתם זוכים עכשיו דחלן או הזרם של דחלן או מישהו מהנהגה שמקובעת על דחלן או שהוא חלק מקואליציה שלה, מקבל את הנשיאות הפלסטינית, זוכה בבחירות. מה אתם משנים? אני רוצה לדבר יותר על הדור הצעיר. ברור. המנהיגות הצעירית. אני מדבר על הצעירים, על הילדים אפילו בבתי ספר. על ההסתה, אפילו אבו מאזן אמר יש הסתה, אני יודע. צריך להעביר ביקורת על מערכת החינוך, לא רק אצלנו, גם אצלכם. אולי הסתה והשנאה נמצאת אצלנו באחוז יותר גדול, אבל נמצאת אצלכם. שנאה והסתה נמצאת אצל הילדים. אנחנו מגדילים את הילדים שלנו בשני הצדדים, להסתכל על צד השני כאויב, וצריך לשנות את זה. וצריך לעשות שינוי בתקשורת גם. אתם תמיד מדברים על פלסטינים, אף פעם לא מדברים עם פלסטינים. ומתי הזמנו אנחנו בתקשורת הפלסטיני, מתי הזמנו ישראלי לדבר עם העם הפלסטיני? אתם לא מזמינים, אתם לא מזמינים אותנו. זה בעיה. איך להתחבר? איך אפשר לחבר את שני העמים? ואני חושב, האסטרטגיה צריך להיות טופ דאון. אנחנו חייבים לבנות אמון בין המנהיגים. נתחיל במנהיגים. ואחרי ככה, אם נבנה את ה-good chemistry הזאת בין המנהיגים, שנינו נתחיל לעבוד על העם. איך אתה עושה את זה בעזה? זה אתגר גדול. צריך קודם כל לעצור את המלחמה. צריך להקים ממשל פלסטיני שם, שיכול לדאוג להחזיר חיים לעזה. חמאס יהיה בתוך הממשל הזה? חמאס לא תהיה בתוך הממשל הזה. גם הם יודעים. לא חמאס ולא ג'יהאד, והם יודעים שהם לא יהיו מהיום שאחרי. אין אפשרות. הם יכולים לגייס 70 מיליארד דולר לבנות עזה? לא. אין להם הזדמנות, הם יודעים את זה. ואני חושב שגם הם צריכים לתת את הנשק להשלטון החדש הזה. אתה מאמין שזה מה שהם יעשו? אני חושב, אתה
אנחנו נוכל להגיד כל מה שאנחנו רוצים נגד חמאס, אבל הם לא דפשים. הם חכמים. נכון, לכן אני שואל, אתה מאמין שזה מה שהם יעשו? אין ברירה. אם החיים תחזור לעזה, זה הדרך היחיד. אין ברירה. למה שהם ייתנו לך את עזה? עזוב ישראל, נגיד ישראל תיתן לפלסטינים, לרשות הפלסטינית, במודל דחלני, במודל משופר, לא משנה, תיתן להם את עזה. למה שחמאס ייתן לכם את עזה? למה שחמאס לא יילחם שם נגדכם גם? למה שחמאס לא יקרא לכם חיינים, בוגדים? שיהיה ברור שכל גוף שיתקיים בהחלטה פלסטינית רחבה, ההחלטה הזאת תהיה בייעוץ עם כולם, ותהיה אסטרטגיה שתוביל את האינטרס של העם הפלסטיני. והאינטרס של העם הפלסטיני זה להפסיק את המלחמה עכשיו, לבנות עזה מחדש, להקים דוגמה של שלטון בעזה, שיהיה ידידי לצד הישראלי, שלא יעשה אתגר ביטחוני לצד הישראלי. גם אנחנו רוצים שישראל תצא לגמרי ולא תחזור לעזה. Okay. הדוגמה של ג'נין לא תעבוד בעזה אליום. הצבא הישראלי צריך לצאת לגמרי. אתם לא רוצים שום קשר עם עזה, בסדר, מכבדים את זה. לא יהיה קשר בין עזה והצד הישראלי, אבל גזה תתפתח עם העולם. ואם אתה שואל אותי, איך אני ידע שלא תקרה עוד פעם 7 באוקטובר? איך? אנחנו אחראים. אנחנו גם נזמין כוח ביטחוני ערבי לבוא ולעזור, אבל אתה גם עם 50 מרכבה ו-20 אפאצ'י בגבול, לא תהיה 7 באוקטובר. סמר, אני תושב עוטף עזה. אנחנו יושבים עכשיו קיבוץ זיקים, אני גר קילומטר בקו אווירי מפה בקיבוץ קרמיה. יצאנו מעזה, כמו שאתה אומר. ישראל יצא, נכנס, פלסטינים בשילוב עם צבא ערבי. נורתה רקטה, מתח רקטות מעל הבית שלי. מה אני אמור לעשות? לעמוד ולהגיד לא, אנחנו לא נכנסים? לא, אני רוצה להגיע למצב שהישראלים לא שולטים על מיליונים של פלסטינים. מיליונים של פלסטינים רוצים מכל הלב שלהם לחיות בשלום עם ישראלים. אם נפטר את הבעיה הפוליטית, המדינית, לא יהיה סיבה לאף פלסטיני לגרום נזק לצד הישראלי. גם לא חמאס? גם לא חמאס. גם אפילו, לא אם יש, אפילו אם יש קיצועים. הרוב ישלוט על הקיצועים האלה. בכל עם יש קיצועים. בכל עם יש גזענים. אבל בכל עם יש מיינסטרים שמלחם נגד הרעיונות האלה. ושולט על המצב. אני יודע שעכשיו אתם בהלם. אני יודע שאתם עכשיו אין לכם אמון בכל פלסטיני. אולי רוב הישראלים חושבים שכל פלסטיני, כולל אני, שאני מדבר עם הישראלים ואני, יש לי שפה מקובלת, אולי הם גם חושבים שגם אני טרוריסטי. אני יכול להבין, זה ימים קשים. אבל אחרי ככה, אלה הימים יעבורו. ונתחיל לחשוב בצורה שונה לגמרי. יש לנו הזדמנות עכשיו גדולה עם הסעודים שמחכים, ואני מאמין לסעודים שהם באמת רוצים לעשות שלום עם ישראל. אני מאמין לכל הערבים שרוצים פתרון עכשיו לסכסוך הזה. בפני כמה שנים זה לא היה ככה. כולם היו מדברים ואף אחד לא היה אכפת לו. עכשיו זה שונה לגמרי. אתם ראיתם איך ב-13 לאפריל הירדנים עמדו ביחד עם ישראל נגד הטילים של האיראנים. השתתפו בהגנה של הישראלים. אני רוצה דוגמה של מדינה פלסטינית שתהיה ברית בית לישראלים. עליי חזק, העליי הכי טוב של הישראלים. שהאינטרס של הביטחון משותף, שנינו נשתתף בו. זה אפשרי, מבחינה טכנית זה אפשרי. צריך מנהיגות. חסר לנו את המנהיגות בשני הצדדים. אבל אני רואה השינוי בתוך החברה הפלסטינית. אני רואה שינוי רציני. וזה בא. עבאס יכול להתחלף עכשיו בבחירות, או אנחנו נוכל לחכות עד שהוא ילך לעולמו. אבל אחרי ככה, היום אחרי עבאס,
אתם תתחילו להיות ולראות את השינוי. שאני יודע איך הדור הצעיר הפלסטיני חושב. אף אחד לא רוצה באמת לזרוק אתכם בים. וגם אתם, אני חושב, אין לכם מטרה לזרוק אותנו בים. אז אין לנו ברירה. צריך זמן? כן, בוא נתחיל מעכשיו לעבוד על איך לבנות אמון בין שני הצדדים. נתחיל בחינוך, בתקשורת, באסטרטגיה, שמנהיגים שיש להם ויז'ן אמיתי. והעולם, באזור, רוצים לעזור לנו. מי שגירש את הרשות הפלסטינית מעזה, זו לא ישראל, זה חמאס, בהפיכה. אז איך ישראל תהיה יכולה בכלל להיות בטוחה בכך שגם אם יהיה איזושהי קונסטלציה בינלאומית והרשות הפלסטינית תיכנס לעזה, במודל כזה או אחר, שחמאס לא יבוא ויעשה את אותה הפיכה עוד 5 שנים. מה עשינו בזה? מישהו נכשל זה עבאס, לא העם הפלסטיני. תשמע אותי. יש לכם עכשיו 128 חטופים בבנקרים של סנואר. יש עוד 7 מיליון פלסטינים חטופים בבנקרים של עבאס מ-19 שנים. אנחנו חטופים שם. כל הטעיות שנעשו זה טעיות של מנהיג אחד. אבל אנחנו לא נוכל להיות תמיד חיים בטעויות של העבר. צריך לפתוח דף חדש. אם אנחנו רוצים לכבד כל אלה שנהרגו מצדכם יום שבעי באוקטובר, וכל אלה שנהרגו בימים של המלחמה, לכבד אותם זה להביא שלום. שלום זה הדרך היחיד לכבד כל ההרוגים, כל אלה שחיים עכשיו, וכל אלה ש... עד עכשיו לא נולדו מהעם הפלסטיני הישראלי. רק בשלום נכבד את אחד השני. סמר סנג'לאווי, תודה רבה. תודה. תודה. תודה.